לשחק בו. כדור צמר. הוא קל ממש כמו כדור גומי. ותראו איך אני רוקד על הכפות רגליים שלי. אבל מיאו. מה קרה? חתול צמר נפרע מהכדור ונתפס לי בציפורן של הרגל. מיאו, תמי, בואי תעזור לי. איזה מזל, הנה ביי לשחרר אותי. מיאו. הנה פחריטוס. אני מוכרח להציץ שוב בדגים הצבעוניים. ויסטה קומלטוש, שמיקה. הנה, וואלס. אני חייב להציץ שוב בדגים הצבעוניים ששתים באקווריום. אני מטפס בשקט על הארון, איפה תמי? בטוח שהיא לא בחדר. יש! אני מזקף מהר ושולח כף אחת לתוך המים. שפוף! הדגים בורחים מיד לצד שני. ואני שומע צדים. אוף! שום דבר לא מצליח לי היום. בואו נראה מה קורה בחוץ. מיאו! הציפורים עושות אמבטיה ולא פחדות ממני בכלל. טוב, החלון סגור עכשיו. אבל מה יקרה אם יצא החוצה? אני קופץ מבין העציצים ויוצא דרך הקטנה שלי לחדר. נכון, הנה, פחריטוס. הנה ratoncito. Y acá un caracol. Y otros dos pajaritos. ¿Y este qué es? Una mariposa. ¿Vimos la historia? איזה יום יפה. אני רץ לי בשמש. היי, רגע. מי זה קופץ שם? אופס, כאן. מתחת לעלים. אולי זה צפרדע. אולי זה עכבר. מלא סקרנות, אני מתקרב לשם. פוי, מה קרה פה? מישהו מתיז עליי מים. ראיתי תיזו עליו מים. תראי מים. מישהו מים. אני עכשיו כולי רטוב. הצילו, המים רודפים אחריי. בן רגע אני בורח מהם לחצר הקדמית. הוא מזנק בקפיצה על הגדר. בלי בעיות, ואני הולך עליה בשיווי משקל. אבל פתאום, אני רואה איזה כלב עומד מולי. אני מקמר את הגב שלי כמו קשת. הזנב שלי זקוף באוויר. את רואה? הנה הכלב. הנה כלב. תראי פה. נובח הכלב. נדמה לי שהוא תקף יתנפל עליי. במהירות הבזק אני קופץ מהגדר. הלב שלי דופק חזק מרוב פחד. החתול הקטן מצא צעצוע נהדר. נגמר. קולורין קולורדו. אני חתול קטן, se ha terminado.